שלום וברכה לכולם, יום שישי, ערב שבת קודש. אני מזכיר לעצמי על הדרך, מי שיכול גם לזכות, זה יום שישי, זה ערב שבת, לעשות את ההכנות. אמנם אנחנו יודעים שהשקיעה יותר מאוחרת, אבל לפעמים דווקא בגלל זה שאדם יודע שהשקיעה מאוחרת, אז הוא מרשה לעצמו ככה להתמהמה עם ההכנות, ואז ברגע האחרון, ככה עם לחץ, אנחנו צריכים לדאוג שגם היום שישי וגם השבת, הכל יהיה ברוגע, בשלווה, שאנחנו, המשפחה, החברים, מי שנמצא איתנו, שיואב את השבת וירגיש את הרוגע של השבת. חברים, אנחנו נקרא השבוע בפרשה, פרשה קדושים, פרק י' פסוק כ' ג' וכי תבוא אל הארץ ונטעתם כל עץ מאכל והרלתם אורלתו, את פריו שלוש שנים יהיה לכם הרעלים לא יאכל. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן. יש כאן שלושה מצוות. המצווה הראשונה זה ביאת הארץ. יש מצווה לבוא לארץ, לגור בארץ. המצווה השנייה, יש מצווה לנטוע עצים בארץ, לשבח את ארץ ישראל. והמצווה השלישית זה, הכוונה עץ מאכל, המצווה השלישית זה אורלה, לשמור שלוש שנים אורלה, אורלתם אורלתו. ואומר רבנו אור החיים הקדוש, תדע לך, אומרת התורה, וכי תבוא אל הארץ, תדע לך, פה מדובר הארץ, ימי הידיעה. אל תבוא, תגיד, אני נכנס לארץ בשביל הגשמיות שיש בארץ. אלא תבוא לארץ, הרצון שלך והחשק שלך לבוא לארץ, זה בשביל הדברים הרוחניים שתמונים כאן בארץ. המצוות, מצוות יישוב הארץ, המצוות שיש, שתרועים בארץ ישראל, כמו המצווה של האורלה, וכל המצוות שיש בארץ ישראל. אומר רבנו אור החיים הקדוש, זה לא שאסור להתעסק כאן בגשמיות. הרי כתוב בפירוש, ונתתם כל עץ, גם גשמיות. אבל המחשבה שלך, שהמחשבה שלך תהיה לשם המצוות שיש בארץ ישראל. תעבוד, תטע עצים, תעשה מה שצריך לעשות, אבל המחשבה שלך היא מחשבה קדושה. וכי תבוא אל הארץ, אני מגיע כאן לארץ הקדושה, לקיים את המצוות שלה. השם מזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, שבת שלום ומבורך ובשורות טובות.